אוקיי. נשמע ש... שמרתם לי על הבית. תודה רבה. אני בבד מה. שבו. תנו לי לפנק אתכם באיזה משהו, בכל זאת. משהו מתוק, קטן, שמרתם לי על הבית, נכון? כן, נראה לי שנלך פשוט עם הכל בסדר, אז אנחנו... כן, סליחה על כל זה, אבל... שבו. תנו לי לפנק אתכם.